מהתמונה הזו הירושלמים לא יכלו להתעלם אתמול. בפינת רחוב, במחולת השפעה, שכבו מאות ספרי היסטוריה נדירים לקראת פינוי למזבלה עירונית. רק בעקבות התערבות של תושבים התברר שהכתבים הנדירים הללו פונו מביתו של חתן פרס ישראל, פרופסור יעקב לנדאו המנוח, וממש ברגע האחרון הם עוברו למכון מחקר בבירה. ומי שהשתתף במבצע הצלה של הספרים ההיסטוריים הוא החוקר נועם בנט. שלום לך. שלום, שלום. אז איך זה נראה אתמול ברחוב כשהגעת אל המחולה? כמה ספרים נזרקו שם? אז צריך להבין שבעצם הכל התחיל עם פייסבוק שקיבלתי בעצם. ראיתי כמה הודעות בוואטסאפ, ובעצם אתה רואה מחולה ענקית, וכל רבע שעה 20 דקות מגיעים עוד כמה שקים של ספרים. בהמשך גם קפצתי לבית של הפרופסור, ובעצם אתה רואה שיש שם עוד כמות של בערך פי שניים מהמחולה. בוא נסביר, מדובר בספרייה הפרטית של פרופסור יעקב לנדה, הוא חתן פרס ישראל שהלך לעולמו בשנה שעברה, כשקבלן פשוט הגיע לפנות את הכתבים שלו מתוך הבית, נכון? אני יודע שהיו שם אנשים שפינו, אני לא יודע מי רשמית עשה את זה. כן. אני כציוץ שאני צייצתי, העליתי תמונה שלי עם המחולה שהיא... הרב שלה עלה וירד כל הזמן, דרך הציוד שלי זה הגיע כמובן לעיריית ירושלמי. יש שם ירושלמים רבים שנברו בערימות הספרים, או שזה הייתה גם אדישות מסוימת של עוברי אורח מול המראה? אני חושב שהפוך, דווקא הרבה ירושלמים, אני יכול להגיד לך, גם ברחוב וגם ברשתות החברתיות, המון המון, גם מצד אחד כעס ומצד אחד הבנה, כעס על איך אפשר לראות ככה ספרים בספרים ברחוב וכמות כזו גדולה וכו' וכו', ומצד שני הבנה שבאמת מקרה כזה עם מספר כה גדול של ספרים שאי אפשר. אבל אני כן חושב שמה שאנחנו רואים פה בעצם זה דווקא את עם ישראל שדואג לספרים שלו. כן. כלומר, זה הגיע מלמטה הקריאה הזאת, ומתוך זה הגיע גם למקום וזה חדש. וזה יפה. תגיד, מנקודת המבט שלך כחוקר, עד כמה הפריטים האלה נדירים ובעלי ערך היסטורי באמת בחקר המזרח התיכון? תראה, פרופסור לנדאו נחשב לאחד הטורקולוגים, כלומר חוקרי טורקיה הגדולים שהיו כאן בעצם. אז בוודאי שלכל מי שמחפש את התחום הזה של טורקיה, מדובר פה בדברים נדירים. כל מיני מילונים, כל מיני סטים של ספרים, אנציקלופדיית האסלאם בטורקית ואחרים. ודבר שאני משער שאנשים שזה מעניין אותם, זה דבר שיהיה מאוד מאוד טוב שהם יכולים להגיע. המחשבה שהם יפונו לאיזו קבורת חמור באתר פסולת נראתה לך בלתי נסבלת, אז מה עשית? אז ברגע שראיתי את זה, אז העליתי, אם תרצה, סלפי, אני והמחולה. העליתי את זה בטוויטר שלי. שם אני לרוב מעלה דברים כמו קריקטורות בעולם הערבי, נושא שאני חוקר. ומה שקרה פשוט, אנשים ראו את זה, וחלקם בפליאה, חלקם בחס, באמת ריטוויטו את זה, כן? שיתפו את זה מחדש. ומשם כבר זה, מה שנקרא, לא היה בשליטתי כבר. כן, ואכן בעקבות הפוסט, מכון מחקר ירושלמי, כבר אמרנו, אסף אליו את הספרים והציל לפחות את פיסת התרבות הזו, וזה לא מובן מאליו בעידן הדיגיטלי שלנו. דוקטור נועם בנט, תודה רבה לך. תודה רבה. כל הכבוד לנועם.